לפני כשנתיים חיפשנו שירותי הנהלת חשבונות. חברת ונאיטי הגיעו למשרדים שלנו בראשון לציון, ובעצם הציעו לנו פתרון כולל לתוכנה שאיתה אנחנו עובדים. נתקלתי בקשיים מרובים בהטמעה של התוכנה בארגון שניהלתי. הקשיים נבעו מהעובדה שאנשים שהדריכו אותם פשוט התביישו להגיד שהם לא מבינים. כשפגשתי את בנית, התברר לי שאני יכול במקום לקנות תוכנה ולקבל מהם תמיכה, פשוט לקנות מהם את השירות. הפתרון הכולל, הם הציעו לנו גם שירותי הנהלת חשבונות וגם שירותי לוגיסטיקה. הפתרון הזה מאוד התאים לנו בזמנו, ומאז הם איתנו. אני נמנע מהצורך להעסיק עובדים, לשלם להם שכר עבודה, לדאוג להדריך אותם. התועלת המרכזית שיש לארגון זה שהוא פנוי להתעסק בליבה העסקית שלו. אנחנו משחררים את בעלי העסק, מנהלי העסק, להתעסק בעסק ולא באדמיניסטרציה, בלוגיסטיקה, בהנהלת החשבונות, בכספים. כשהקמנו את החברה בשנת 2008, באנו עם מטען של מעל 55 שנות ניסיון במערכות מידע, גם ב-CRM, גם בתחום ה-BI, גם ב-ERP. נותנים לתת פתרון כולל ללקוחות שלנו. הם נותנים לי שירות הייעוץ והנהלת חשבונות, שהם זמינים לי תמיד, והם לרשותי כמעט 24 שעות ביממה. אם יש לך שאלות לגבי לוגיסטיקה, הפן הלוגיסטי, אתה מדבר עם אור, אם יש לך שאלות לגבי הנהלת חשבונות, אתה מדבר עם מאיו. מכל מנהלי החשבונות שהיו לי, זה השירות הכי טוב שקיבלתי עד כה. אנחנו מתמקדים בתחום ה-SMB, ה-Small Medium Businesses, עסקים קטנים ובינוניים בארץ. אנחנו יודעים לתת להם גם שירותי מערכות מידע, גם שירותי הנהלת חשבונות, גם שירותים בתחום השכר, והכל בענן. הייתי ממליץ לחברות כמונו, רשתות, אנשים שיש להם התעסקות בפן הלוגיסטי ובפן של הנהלת חשבונות, לעבוד עם ווינאיטי. מצאתי שאם אני משלם לווינאיטי סכום קבוע, קבלנות משנה, ומקבל את השירות של גם האנשים וגם התוכנה וגם התמיכה וכן הלאה, אז אני יוצא נזכר בצורה מאוד משמעותית לעומת מה שהכרתי עד היום.